בשעה טובה הסתיימה מכת אדם, ומגיע משה רבנו, וכמובן הוא נכנס לארמון כמו גדול, אף אחד לא עוצר אותו, פרעה כבר התחיל להתרגל לתופעה הזאת, ואומר לו חביבי בלי לדבר איתו בלי שום דבר, כה אמר השם, שלח את עמי ויעבדוני, אם אתה ממהן לשלח אותם, הנני נוגף את כל גבולך בצפרדעים, ארץ מצרים תהיה ארץ של צפרדעים, וכמובן פרעה מקשה את ליבו, לא שומע אליו, משה רבנו חוזר כל יום, ככה חוזר הסיפור הזה 23 ימים, כל יום הוא חוזר והוא מטרה בפרעה, אומר לו תיזהר, עוד מעט יגיעו הצפרדעים, פרעה מסרב, בפעם האחרונה נכנס משה בחצות היום, ולעיני כל השרים, לעיני כל העבדים, ומטרה בו, ורואה כשפרעה לא שומע בקולו, מקבל את הציווי, ואז אהרון הולך ליאור, לא משה רבנו, כי אמרנו שלמשה רבנו יש הכרת הטוב כלפי היאור שלא התביע אותו, אז אהרון נותן, מכניס את המטה ליאור, והנה פתאום מתוך היאור עולים אגודות אגודות של צפרדעים, יש גרסה אחת שאומרת שהיא עלתה צפרדע אחת, והמצרים ראו אותה נבהלו, התחילו לתת לה מכות, וככל שנותנים לה מכות היא יותר מתרבה ומתרבה, ויש גרסה אחרת שאומרת שפשוט עלו ובאו המון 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 צפרדעים, וצפרדעים יש להם תופעה מעניינת, הן אוהבות לקרקר, אז הקולות של הקרקור היו בעצם צועקים את הצעקה האילמת של כל אותם תינוקות שהושלחו אל היאור, המצרים המומים, עוד פעם האלוהים שלהם מוכה, היאור מוכה, הוא מוציא צפרדעים בכמויות אדירות, אתם השלחתם את אלה שביבשה אל תוך הים, יבואו אלה שבים אל היבשה כדי להיפרע מכם. מידה כנגד מידה. פרעה מקשה את ליבו, אומר, במה אתה בא לי? צפרדעים? הנה אני אביא לך. מביא ילדים, מביא זה, בואו תעשו קוסמיות, גם אתם תוציאו צפרדעים, רק מה? הם הוציאו צפרדעים, אבל הם לא יכלו למנוע מהצפרדעים, הם לא יכלו לגרש את הצפרדעים. למה? כי הכל אחיזת עיניים. והמכה של הקדוש ברוך הוא זה מכה שהיא אמיתית. עכשיו נתאר לעצמנו, פרעה יושב על הכיסא שלו, והוא לבוש בכל ה... הוא לבוש בכתר שלו, והוא לבוש הכל, והוא, וכל הצפרדעים מתחילים לחסות את מצרים. אז כולם רוצים תגובה עכשיו. פרעה עומד על הפודיום, ורוצה לדבר, ומהפה שלו יוצא צפרדע. וכשהוא רוצה לדבר, מה יוצא לו? יוצא לו קווקווה. למה? הצפרדעים האלה, הם הגיעו לכל מקום. הם גם הגיעו לגוף, הם נכנסו לתוך הגוף, נכנסו למעיים, נכנסו לבטן, נכנסו לנחיריים, נכנסו לאוזניים, נכנסו לכל מקום, ופרעה רוצה לדבר, להסביר לעם שלו מה קורה, ויוצא לו קווקווה, זה מה שיוצא לו, כי יש צפרדעים בכל מצרים, ומהארמון של פרעה, יוצאים האלה הצפרדעים, קודם כל הם קודם כל רוצים לכבד את המלך, אז התחילו מהארמון של פרעה, ומהארמון של פרעה הם יוצאים לכל מצרים, יוצאים לכל מצרים, והצפרדעים האלה יש להם מסירות נפש, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותם להיכנס לתוך תנורים חמים, והנה הצפרדעים האלה במסירות נפש נכנסים גם למקומות שלא נצטוו עליהם, נכנסו לתוך תנורים חמים, המצרי עכשיו רוצה לאכול, אז גם התנור מתקרר מרוב הצפרדעים שנמצאים בפנים, כי הקדוש ברוך הוא אומר אתם מסירות נפש, אתם תחיו, הוא רואה צפרדעים בתוך התנור חמים ולא קורה להם כלום, מסירות נפש, הוא רוצה להתחיל לאכול, יש לו שותפים, שותפים בצפרדע, שותפים בשתייה, נשיקה צרפתית הראשונה הייתה במצרים, הוא בא לשתות והוא מקבל נשיקה של צפרדע, זהו, הוא רוצה לשתות, הוא מקבל נשיקה של צפרדע, שפתיים יישק, אבל של מי? של צפרדעים, לא של שום דבר אחר, ואלה חשבו המצרים, אנחנו נברח, אנחנו, אבל אין מסתור, אין עצה ואין תבונה נגד השם, איפה שהם יורדים, הצפרדעים יורדים מתחת לשיש, מתחת לכל מקום, ועולים למעלה, אנחנו באנו לעשות רצון בוראנו, מה הכי גרוע אבל? הרע של הצפרדעים, הרעש של הצפרדעים, תחשבו, כל מצרים, קווה, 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 רעש, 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 מרוב רעש, הם התחילו לבכות, מרוב תסכול, היוך, רבותיי, המדרש אומר, שהיו מצרים שמתו מהרעש, היו כל כך עדינים, ששומעים כל היום רעש, מתו מהרעש, מתו מהרעש של הצפרדעים, למה זה ככה? אתם הייתם מבעילים את עם ישראל, מבעיתים את עם ישראל בצעקות, היו באים על יהודי, היו פתאום צועקים עליו, מבעילים אותו, עכשיו, אתם תסבלו מהצעקות של הצפרדעים, מידה כנגד מידה, הצעקות של הצפרדעים מזכירות הצעקות של ההורים, האומללים שצעקו, שהיו לוקחים להם את התינוקות ומשליחים אותם ליאור, עכשיו אתם תסבלו מהצעקות האלה, אתם תסבלו מהצעקות של הצפרדעים, תארו לעצמכם המצרי העלוב הזה, שהוא ניסה לאכול, ניסה לשתות, ניסה להתקלח, הוא פותח את המקלחת של המים, במקום מים נופלים עליו צפרדעים, אז הוא אומר די אני כבר עייף, אז הוא רוצה ללכת לנוח, הוא בא, הוא שם את הראש על המיטה, הוא מרגיש מיטה של מים, מיטה זזה, למה? כי היא מלאה בצפרדעים. עכשיו הוא אומר מלא, אם על הגב יהיה בסדר, אבל הוא, איך שהוא מונח, בצפרדע הגדולה, שוכבת לו על הבטן, לא נותנת לו לנשום, כי היו צפרדעים בכל מיני גדלים. ברוך השם, היו גדולות, היו קטנות, היו צפרדעים בכל הגדלים. הקדוש ברוך הוא נתן להם, והם התפשטו בכל מצרים. מה ראו תופעה מעניינת, ולמה זה היה ככה? אתם לא הנחתם לעם ישראל לנוח,
אחרי יום עבודה מתיש, והטלתם להם על עבודות נוספות כדי להדיר עיניהם משינה, בבוקר עוד פעם הערתם אותם מוקדם לעבודה, עכשיו תרגישו מה זה לא לישון כמה ימים טובים. תרגישו זה, מה זה לא לישון, לא בנוח, לא מהצעקות של מהצרצורים, מהקרקורים של הצפרדעים, אתם תרגישו את נחץ ראש של הקדוש ברוך הוא. והנה, אנחנו רואים הצפרדעים האלה, מה עוד ראינו אותם? ראינו שהצפרדעים האלה לימדו אותנו גם איפה מונח הגבול של מצרים. היה מחלוקת בין מצרים לבין קוש, איפה מונח הגבול שלהם. ובמכת צפרדע ראו בדיוק איפה הגבול. למה היו שכבות, שכבות, שכבות של צפרדעים שנעמדים במקום. ואז באה ארץ קוש ואמרה, הנה פה הגבול, כי אלינו לא מתקרבים. אז כנראה שפה זה הגבול בינינו, אמרו למצרים זהו פה, הצפרדעים אלינו לא עוברות, עמדו בדיוק על הסנטימטר. למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותם? רק בארץ מצרים. רק בארץ מצרים משתלטים הצפרדעים. פרעה כבר לא יכול לספוג את זה. אז הוא קורא למשה רבנו, אומר לו, שמע, קח את זה מפה. משה רבנו אומר לו, מה, אני לא שומע. אז פרעה צועק, אומר לו, אני לא שומע, מה אתה אומר? בוא אליו. והוא גם ככה נמור, ומשה רבנו גם ככה גבוה, אז הוא צריך להתכופף ולשמוע מה הוא אומר. אומר לו, מה, תגיד לי, אני לא שומע. וצפרדע, בסוף הוא מבין, אומר לו, שמע, בוא תסיר ממני, אז בוא תוריד ממני את הצפרדעים האלה. אומר לו משה רבנו, למתי יעתיר לך? פרעה הזה פוליטיקאי, מה הוא אומר לו? למחר. למה אמר לו למחר? מה, אתה מוכן לסבול את זה עוד יום אחד? אלא מה אמר פרעה? אמר, כנראה משה רבנו יודע שהמכה הזאת עכשיו צריכה להיגמר, והוא רוצה רק שאני אגיד לו עכשיו, והמכה הזאת תיגמר. אז אני אגיד לו מחר, ואז נראה לכולם שמשה רבנו שקרן, והאלוקים שלהם גם הוא לא משהו משהו. אז הוא אומר לו למחר, אומר לו משה רבנו, אין בעיה, למחר אעתיר לך, הנה בדיוק זה הזמן שיעופו הצפרדעים. ובאמת בדיוק בזמן שאומר משה רבנו, נגמרים הצפרדעים, בת אחת הם נכנסים למצב של שקט במצרים. היו רגילים, צרצורים וקרקורים וצעקות, פתאום שקט. מתי שמשה רבנו אמר בתאריך ההוא, אומר לו, הנה זה בזמן הזה, יגמרו הצפרדעים, נגמרו הצפרדעים. אבל תם כל זה להגיד, כי אין כהשם אלוקנו. אתה תלמד מה זה הקדוש ברוך הוא, אתה תלמד מי זה הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, מי זה השם אשר ישמע בקולו, אני אראה לך מי זה השם, ואתה גם תראה שאין כהשם אלוקנו, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. הצפרדעים היו מדברות ביניהם, מתי אנחנו נצא מכאן? הם היו שוכבות בתוך הבטן של פרעה, ואומרים, מתי אנחנו נצא מכאן? אמרו, עד שיבוא בן עמרם ויתפלל עלינו, ואנחנו נצא, באמת שמשה רבנו יתפלל בשר העמקה, יצאו משם עד צפרדעים. אבל מה? איך אומרים? תם ולא נשלם. ברגע שנגמרה מכת הצפרדעים, פתאום רואים, מה רואים? רואים הרים, ויצברו אותם חומרים חומרים. כל מצרי יש לו 10 הרים של צפרדעים. עכשיו, מה יעשו איתם? איפה יזרקו אותם? אין מה לעשות, אי אפשר לזרוק. העירייה שם של מצרים, מסכנים, לא מספיק, עוד לא התרוששו ממכת אדם, עכשיו מחלקת התבורה צריכה אין כוח אדם, אין כלום, השאירו אותם ברחובות, הרחובות מסריחים, יש ריחות של אדם, יש ריחות של הצפרדע, יש ריחות של הכל. מצרי שניסה לברוח ממצרים, גם בהם הצפרדעים טיפלו. תדעו לכם שאומר המדרש, שבכל מכה גם מכת דבר השתתפה באותה מכה. אז הוא בורח עם שני סוסים, סוס אחד מת, מכת דבר, מת במקום. הסוס השני ממשיך לדהור, והנה צפרדעים על המדרכה, צפרדעים על הכביש, הוא מחליק, המרכבה מתהפכת, הוא נופל, תאונת דרכים, הוא, אשתו, ילדיו וכל אשר לו. אין עצה ואין תבונה נגד השם. הקדוש ברוך הוא אמר, מכת צפרדע, נטפל בכם במכת צפרדע. זה מכת הצפרדעים. וגם שנגמרה מכת הצפרדע, סבלו ממנה לאחר מכן עוד הרבה זמן. סבלו ממנה מזיהומים ומגפות ותחלואים, כי לא היה לאן לפנות, וגם כמובן מריחה, מכת צפרדע.